אני לא יודעת איך להתחיל. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אז כל כך הרבה שאלתם אותי להיכן נעלמתי ולמה אני לא כותבת שום דבר, לא בפייסבוק, לא באינסטגרם, סרטונים ביוטיוב לא עולים. אז אני כאן כדי לספר לכם את הסיפור שלי ולומר לכם היכן הייתי במשך חודשיים וחצי. אז יאללה, בואו נתחיל. אז כמו שראיתם, כך הייתי במצב הזה במשך חודש, מורדמת ומונשמת בטיפול נמרץ, וזה גם אחרי החייאה שעשו לי. זאת אומרת שאני כל כך התנדנתי בין החיים למוות, שזה משתק אותי אפילו להיזכר בזה ולחשוב על זה. זה לא היה פשוט. וממה הכל התחיל? זהו, אתם מתות. מתות. הכל התחיל אחרי צהריים. אני והילדים נסענו לקניון TLV בתל אביב, וקניתי קפקפים, קפקפים מאוד מאוד יפים. ואתן יודעות שאתם קונות קפקף או נעליים, אז האור טיפה משתפשף, ובדרך כלל שמים פלסטר וזה. אז הקפקף באמת שפשף לי את הכף רגל, ולא התייחסתי. לא פלסטר, לא יוד, לא משחה, שום דבר. פשוט לא התייחסתי. ונפתח שם פתח, ואני סקרתית. והפתח גדל וגדל, ולא התייחסתי. וזאת הזנחה פושעת. כי לא הייתי מגיעה לאן שהגעתי אם הייתי מטפלת. ואם יש משהו שאני רוצה בנוסף להעביר בסרטון הזה, זה את המסר הזה. אבל חכו, נגיע לזה לקראת הסוף. בקיצור, נפתח לי פצע, ונכנס לי לשם חיידק טורף. איך קוראים לו? ספרטקוקוס, משהו כזה. אני לא מצליחה אף פעם להגיד את השם נכון, אבל אם ראיתם את התוכנית בערוץ 2 של חיים אתגר עם שר פיטנס, זה בדיוק מה שהיה לה, היה לי אותו דבר, רק היא קיבלה את זה קצת יותר חמור, כי קרטו לה את הרחם. אבל זה החיידק כשנכנס לי לגוף. אני נחשבת נס, כי הרופאים לא הבינו, לא האמינו, איך החיידק הזה שעה בגוף שלי במשך שבועיים. המנהלת פה של הדואר, של סניף ג'בוטינסקי, אואזיס ברמת גן, נפטרה אחרי 3 ימים שגילו לחיידק טורף. וזה לא כזה נדיר, אם תעשו גוגל, אני עשיתי, והחיידק הזה הוא לא נדיר. יש אנשים שנפטרו ממנו, הרבה אנשים חלו, תקף אותם וקרטו להם איברים בגוף. כך שזה לא כזה נדיר שחיידק נכנס לגוף. אצל שר פיטנס נכנס אחרי הלידה בבית חולים. אצלי זה נכנס מפצע ברגל. וזה היה מאוד מאוד קשה להבין את זה, כי אני חשבתי כל הזמן שיש לי כאבי גב. בכלל לא קישרתי את זה לכף הרגל. החיידק הזה עלה מכף הרגל עד לכאן, ובשבוע הראשון לא הרגשתי כלום. בשבוע השני הוא התחיל לחלות את הגוף שלי פה, שזה אומר שהוא נכנס לריאות, נכנס לכל החלקים החשובים בגוף, והתחלתי לבטל תורים. תלמידה הגיעה אליי מטבריה. ביטלתי את השיעור באמצע, כי הרגשתי סחרחורות, וזה סחרחורת נורא מפחידה. אני לא הבנתי מה זה בכלל. אמרתי, אולי לא שתיתי מספיק, אולי יש לי קורונה. הלכתי בסוף שבוע למכבי, עשיתי בדיקת קורונה, נסעתי במונית. שבוע לאחר מכן, שני אני חושבת, או ראשון, לא זוכרת, קיבלתי תשובה שאני לא חיובית, שהכל בסדר. אז מה יש לי? עוד לא התחילו לי כאבים פה בגב. ואז התחילו הכאבים בגב, ואז התחיל קוצר נשימה, והבנתי שמשהו לא בסדר. אני קצת אסמטית. אני יודעת מה זה קוצר נשימה, אבל לא כזה. הוא נכנס לי פשוט לריאות כבר. הוא התחיל פשוט לחלות את הגוף. החיידק הזה עובד מאוד מהר. מאוד מהר אפשר להגיע למוות. זה אין פה עניין של לחכות אפילו. אני נזכרת בזה. זה לא אמיתי. זה לא אמיתי מה שקרה לי. אני הייתי בבית חולים רק בלידות של הילדים שלי. מה לי ולזה? מה לי ולזה? בקיצור, אני חשבתי שיש לי בעיות בגב, בעלי דיבר עם הרופא שלנו, נתנה לו כדורים, נסעתי לטרם, נתנו לי זריקת וולטרן, שום דבר לא עוזר. יש לי משאף,
לא עוזר, הנשימה לא בסדר, הכאבים לא מפסיקים, לא עוזר. מי שיודעת מה זה זריקת וולטרן, אז יודעת שזה משהו שמחזיק, זה החזיק בדיוק, נתנו לי את הזריקה ב-12 בלילה, וב-3 לפנות בוקר, הפג התוקף שלה. זאת אומרת, הכאבים חזרו לי. וכאבי תופת, הבן שלי אמר לי, אמא, אני בחיים שלי לא ראיתי אותך ככה בוכה, ובגלל כאב, בחיים שלי לא ראיתי. אני חושבת שבלידות של הילדים שלי, בשום דבר בחיים שלי, לא כאב לי כמו שכאב לי. ואז הגיע יום אחד אחרי שאני מתחילה לבטל תורים ותלמידות וזה, אני לא מסוגלת ללכת לעבוד, לא מסוגלת לקום מהמיטה. מגן דוד הזמינו, אני זוכרת שבמגן דוד אני צורחת מכאבים, ואני אומרת לה, אני מתנצלת, אני אומרת לה, תני לי איזה משהו חזק שתרדימי אותי, אז היא אומרת לי, תקשיבי, נתתי לך מורפיום, אין דבר יותר חזק ממורפיום. אתם מבינות כאילו את הסבשה של הכאב, של הדבר הזה, מחשימו וזכרו שאוכל לי את הגוף, ואני לא מסוגלת כבר. הגעתי למיון באיכילוב, בדיקות, סיטי, בדיקות דם, רנטגן, מה לא, כל הלילה. ממש כל הלילה נסענו בערב, עד הבוקר, עד הבוקר כבר לא יכולתי לעמוד, לא מעייפות, פשוט הגוף שלי כבר, זהו, גמור, החזיקו אותי, שמו אותי בכיסא גלגלים, ואז הרופאים גילו מה יש לי, הבדיקות דם הראו שיש לי זיהום מאוד חמור, ונכנס אליי לגוף החיידק. ואתן רוצות לשמוע משהו? אתן מתות. גם באמבולנס, וגם באיכילו, וגם במיון, וגם הרופאים, האחיות, כולם, שאלו אותי, תגידי, מה זה הפצע ברגל? ואני לא התייחסתי אליו בכלל, לא התייחסתי. ואני אומרת להם, עזבו, זה סתם, זה... קניתי קפקף חדש וזה שפשף לי את האור. בכלל לא עשיתי שייכות לזה. אבל הם כן עשו שייכות והם הבינו מיד שמשהו לא בסדר. כי הפצע זה לא סתם פצע. וזהו, הם גילו שיש לי חיידק טורף, והובעלתי מיד לחדר ניתוח. אני מאותו רגע כבר שכחתי הכל. אני באמת לא זוכרת שום דבר, רק באמת את החלקים האלו שאני מספרת לכם. כאילו קברתי אותם, אני לא זוכרת כלום. ו3 ניתוחים באותו בוקר עד הערב, הם אפילו לא סגרו לי את הבטן, הם עשו עוד ניתוח ועוד ניתוח להתחיל לנקות את כל מה שהחיידק הזה עשה לי, הכניסו לי נקזים אחד פה ואחד פה, כדי שבמשך כל החודש כל הנוזלים הלא טובים של החיידק יוצאים החוצה, ו... הכניס אותי לטיפול נמרץ, מורדמת ומונשמת במשך חודש. כמה ימים אחרי זה עברתי גם אחיה. אז אתן מבינות שאני הייתי על סף מוות, בין החיים למוות. זה לא פשוט להיזכר בזה, זה לא פשוט לדבר על זה. אמא שלי סיפרה לי שכשהיא שמעה שעברתי 2 ניתוחים, אפילו לא 3, היא אמרה זהו. אני לא אראה את הילדה שלי יותר. היא אמרה לי, מי עובר 2 ניתוחים ביום. ואז סיפרתי לה, כבר הייתי אצלה, שאני עברתי 3. והיא אמרה, אני מבינה שמישהו עובר ניתוח, שהניתוח נכשל, שצריך לתקן, שמשהו לא בסדר. אבל באותו יום 2 ניתוחים, אני לא אראה אותך יותר. אני ממש אמרתי את זה לעצמי. הצער והכאב שהיא חוותה, ממש כאב לי, ממש ממש כאב לי. כל זה אני אשמה, בגלל הזנחה, הזנחה פושעת, ממש ככה. הכאב שהשארתי למשפחה שלי, לבעלי, לילדים שלי, לענתי, שמי שמחוברת אליי לאינסטגרם יכלה לראות איזה פוסט העליתי איתה, שהיא ליד המיטה שלי ומדברת איתי למרות שאני מורדמת ומונשמת, ואני מודה לה על כל הדברים הטובים שהיא עשתה. וסוג של סליחה על הכאב והצער
שגרמתי לה ולמשפחה שלי, לילדים שלי. כשאנחנו מזניחים את עצמנו בצורה כזאת ולא דואגים לעצמנו, אז זה לא הסבל שלנו האישי, זה סבל גם לכל המשפחה. זה דבר מאוד מאוד קשה להעביר את אימא שלך סבל כזה שאת בין החיים למוות. כמובן שדברים הסתירו ממנה, לא סיפרו לה על החייאה. אני אחרי זה באתי להביתה שהתוששתי וסיפרתי לה על הכל, אבל זה מאוד מאוד קשה, זה לא פשוט. ובאמת המסר שרציתי להעביר, מלבד זה שהרגשתי שאני חייבת לשתף אתכם, כי תכלס אתם איתי הרבה מאוד זמן, פה בפייסבוק, באינסטגרם, הרבה מכן שאלתן איפה הייתי, לאן נעלמתי, היו חלק שאפילו לא שמו לב שהעליתי באינסטגרם את התמונה הזאת שאני במיטה ומחוברת לכל הצינורות, היו בטוחים שנפטרתי, היו טלפונים שהתקשרו לענת, תגידי את האמת, היא נפטרה? הם לא שמו לב שאני העליתי את זה. והצורך שלי, אתן יודעות, אני לא מתביישת במשהו, החיים האישיים שלי גם חשופים תמיד. אני מספרת הכל, בגלל זה גם פתחתי את ערוץ הוולוגים, ששיתפתי שם גם כן הרבה מאוד דברים. אז אני חשבתי שיש כאן גם מסר מאוד מאוד חזק, מלבד זה שאני באמת אשתף וכאן הייתי, כי יש בנות שאין להן גם אינסטגרם, ואני פרסמתי את זה רק באינסטגרם ולא בפייסבוק. המסר שלי באמת, בלי שום קשר לזה שאת סקרתית או לא, כי הרופא עכשיו ודיבר איתי על זה, כל פצע בגוף שהוא חשוף ולא משנה בגלל מה, ראיתם, אני בגלל קפקף, זה אסור להשאיר אותו ככה, אסור, קל וחומר לסקרתיות, סקרתיים, לסגור את זה, משחה אנטיביוטית, יוד, פלסטר, תחבושת, עד שאתם הולכות לראות רופא, לא לתת לגוף להיות חשוף לזיהומים ווירוסים. זה משהו מאוד מאוד חשוב, שהיה חשוב לי באמת להעביר את המסר הזה, גם לילדה בת 12, שסתם מתוך סקרנות נכנסת כאן לסרטון, ואין לה שום קשר לערוץ שלי לציפורניים, זה לא פחות מעניין אותה, אבל אולי הכותרת הזאת של הסרטון מעניינת אותה, והיא נפצעה ממשהו בטיול, בבית ספר. אין מצב להשאיר פצע פתוח בגוף. לכן באמת חשבתי לעשות את הסרטון הזה, ומעבר לזה לשתף אתכם מה קרה לי, להעביר את המסר הכל כך חשוב שאמרתי אותו. תודה שצפיתם ותודה שהקשבתם לי, ואני מאחלת לכולכם רק בריאות, כי בסופו של דבר זה הדבר הכי חשוב בחיים. היום אני יודעת את זה. אני יכולה להגיד לכם עוד משהו קטן לפני שאני מסיימת. בתקופה הזאת שהייתי מורדמת ומונשמת בין החיים למוות, לא הייתי כאן. לא הייתי כאן בכלל, ראיתי הכל, אבל לא הייתי כאן. לא נכנסתי לסוג של מנהרה ואור, וכל מה שאנשים במוות קליני וכולי מספרים. אבל כן ראיתי דברים וכן שמעתי דברים, וחלקכן שאלתם אותי באינסטגרם, כי בהתחלה רשמתי את זה ומחקתי את זה, כי זה מאוד קשה לי להתמודד עם זה, להיזכר בזה. זה לא דברים פשוטים, לא קלים, בהחלט קשים. אני יכולה רק להגיד לכם שחוויתי את העולם הבא, ואני יודעת בוודאות, זה לא דמיון, זה לא חלום, זה לא הזיות. אני חוויתי את העולם הבא, ראיתי, שמעתי. זה מאוד קשה, אני יכולה להגיד לכם שגם את המחשבות שלכם בראש פשוט מקליטים. כמו שיש פה היום וידאו שאנחנו מצלמים את עצמנו בגיל, לא יודעת מה, 5, ומקליטים את עצמנו, ואתם יכולות לראות את זה גם בגיל 80. פעם, אם היית מספרת למישהו על מכשיר וידאו, בכלל לא הייתה מאמינה לך שדבר כזה הוא מציאותי. כמו שיש פה דברים בעולם הזה, יש גם שם. וכשאת חושבת על מישהי רע, מאחלת לה רע, כועסת עליה, גם זה נרשם למעלה. לא רק מה שיוצא לך מהפה לשון הרע, גם מה שיוצא לך מהמחשבות. אני אשאיר אתכם עם זה. אולי ביום אחד אני אוכל לספר. לי קשה להתמודד עם מה שראיתי ושמעתי.
אבל אם את חסרת אמונה, אם יש עוד מסר קטן גדול שאני רוצה להעביר, שיש עולם הבא ויש דין ויש דיין, וכל מה שאת עושה בעולם הזה נרשם למעלה, ויום אחד כולנו נגיע לשם. רחל, תסתכלי קדימה.